שלום, קוראים לי חיים ואני עושה לי חיים. היום נדבר על גאפה או צ'אצ'ה בגרוזינית. זה סקיק עשוי בעצם מהשאריות של עשיית יין, קליפות של ענבים וגרעינים. הנה אנחנו רואים את שתי המכלים, כל אחד מצד שמאל זה מכל של חברת שפיידל גרמנית בין 30 ליטר, ומצד ימין מכל יותר פשוט בין 25-28 ליטר. בשניהם הכנתי בעצם את הגרפה, היא תוססת כבר איזה חודש, שמתי אותם, את כל המרכיבים בעצם, הכנתי אותה שבועיים לפני פסח, זאת אומרת שבועיים, שבוע פסח, עוד, כן, אנחנו היום ב-19 לאפריל. תוסס נחמד, אני מרגיש כבר טעם אלכוהול בתוך התסיסה. בואו נראה יותר קרוב מה יש לנו שם. צריך כמובן לערבב את זה כל פעם. אני לא יודע עוד כמה אני אחכה עם זה, אין לי כבר סבלנות. אני רוצה להמשיך עוד להכין, ואין לי מכלים אחרים. טוב, בואו נראה. אוקיי, אפשר לראות את הכוס הזאת. מיידת שסוגרת בעצם כניסה של אוויר לתוך הצנצנת. לא רוצים שעם האוויר יכנסו כל מיני חיידקים. גם פה זה קיים בצורה אחרת. אבל זה טוב שייכנס למדי פעם אוויר לשם, כי השמרים חייבים שגישה לאוויר. כך הם עובדים וחיים, מרגישים טוב. מעולה. הנה אפשר לראות קליפות עלו, תמיד זה קורה. אפשר לשמור גם. שטרת יציאה של פחמן דו חמצני, הרי תהליך תסיסה זה פירוק של סוכר על ידי שמרים שיוצרים את האלכוהול ופחמן דו חמצני, אז פחמן יוצא. כן, אפשר לראות כמו בסודה. הנה זה קודש, כל הקליפות למטה יש גם חלקי קליפות וגרעינים, מערבבים את זה לפחות פעם ביום. עכשיו הם יעלו כולם, זה נותן חמצן לתוך הציצה נכנס, ושמלים מעובדים ככה יותר טוב. כמה פשוט מערבבים פעם ביום לפחות. אפשר לראות שזה עלה. בוא ניתן, האמת עבר הרבה זמן פה יותר. זה מתחיל להיות טוב, עדיין אני מרגיש קצת סוכרים. טוב, נמדוד את זה תכף, אני כבר חוזר. כמו שאמרתי, התהליך הוא איתי בטירוף, אבל יוצאים דברים ממש טובים. מאוד איכותיים, מרגישים טעם של הענבים, של צימוקים בעצם. המכלים האלה מאוד נוחים לי, כי יש לי מכונת זיקוק שאני מרכיב אותם על סיר, 26 ליטר על הסיר. זה מאוד איכותי מינרוסטה, אחרי כל המכשיר מינרוסטה בעצם. זה מכסה מיוחד בשביל לעשות אותו תסיסה, זאת אומרת להשתמש בתוך הסיר כתסיסה. 26 ליטר, אני... בעצם עושה את הסקיק, אחרי זה צריך להוציא אותו משם, אני משאיר את השאריות למטה, לא לוקח הכל, אז פחות או יותר יוצא לי 20 ליטר פלוס שאני יכול להשתמש. עכשיו אני דילגתי בעצם על שלב של הכנה, די פשוט. זאת אומרת, יש לנו
אחד לא כל כך נוח. את הקליפות קיבלת אותם מחבר. קליפות של הלב בעצם זה הקליפות. קליפות, מגמיינים. יש להם ריח איזה של ענבים ויין, קצת של הפקק של היין, שמרגישים גם קצת יין, קצת. זהו, אז לי היה מלא. לקחתי בעצם כמו פחות או יותר איזה 3 קילו. 3 קילו של קליפות. השתמשתי בעצם בנקה כזאת, כן, נדלה קטנה של ילדים. לקחתי איזה 8-9. כל הרעיון פה בעצם הוא שיהיה בתוך הציסה. אין לנו שמרים, שמרים בעיה. בדיוק רציתי להכין את גרפה אמיתית, ובשביל זה צריך די בשמיים. אופן הכנה הוא כזה, זאת אומרת לוקחים את הקליפות, בכל המכלים יש 5 קילו סוכר, בגלל ששמיים בהם די רגישים לכל, גם טמפרטורה, גם הסוכרים, אי אפשר לשפוך את כל הסוכר בבת אחת, אז אני מוסיף, אני שם בתוך המיכל את הקליפות. אחרי זה אני מוסיף מים בטמפרטורה פחות או יותר 30. 30 מעלות, אפשר 28, 32. האמת, זה פרט חשוב. בהמשך לתסיסה הטמפרטורה יורדת, הרי היא תהיה כמו טמפרטורה בחדר, שזה נגיד 24, אז לא עדיף לשים מים באזור 25-26, כי טמפרטורה ששמרים מתחילים לעבוד חשובה להם. זאת אומרת שאחרי הירידה, אחרי זה, זה שטמפרטורה יורדת אחרי זמן מה, זה יכול לפגוע בהם בפעילות שלהם, הרגישות, כמו שאמרתי, הם די רגישים להכל. אז אני סחבתי בהתחלה 2 קילו סוכר לכל המים שאתם רואים פה בצד, כן, בתוך הטיסה, כן, מים היו בערך עד פה. הוספתי מים מלא, 2 קילו סוכר, אחרי איזה שבוע הוספתי עוד איזה 3 קילו, כן, בפעמיים. אפשר להוסיף כל כמה ימים נגיד קילו, כשמוסיפים יותר לאט אז זה יותר טוב תהליך עובד, כי מתי ש... קודם כל אסור שבתסיסה תהיה יותר מ-25% סוכרים. יש מדדי סוכר, יש מד סוכר צלילה גדול כזה שמתוך ה... כמו מודד חום הישנים עם זכוכית, ויש גם דברים עם קרני אור, אפשר לקנות אותם בסין, שכחתי איך זה נקרא, ננסה להיזכר ולהביא לכם, גם אני רוצה לקנות כזה דרך אגב. ואז אם זה יהיה יותר מ-25% סוכר בתוך תסיסה, התהליך פשוט יעצור. זה פשוט יהיה ממש קיר לשמרים לעבוד, הם לא יוכלו לעבוד בסביבה כזו, מאוד סוכרת ומתוקה. זה חשוב, זאת אומרת אי אפשר להסיף. אז פרופורציות הם בעצם בערך, כן, יש כמובן חלקי דעות, 4 ליטר של מים, קילו סוכר, ושמרים, לגבי שמרי הבא קשה להגיד, כי אי אפשר לדעת כמה שמרים יש שם, כמה הם נשארו, כמה מתו, וכמה הם פעילים, אז הוספתי הרבה, זאת אומרת, עם סוכר כן אפשר לפגוע בתוך תסיסה ופעילותה, אבל עם כמות השמרים אי אפשר לפגוע,
שיותר שמנים יותר טוב מצד אחד. מצד שני, אם מדובר על שמרים האפייה, אז הם יתנו יתר שמרים יותן טעם של השמרים, כן? המיותר אולי ויותר, זאת אומרת, אם יהיו הרבה שמרים בהתחלה, אז יהיה כל כך הרבה טעם של שמרים. טוב, הכל כמובן תלוי ממקרים, תלוי מהמצב. זהו, זאת אומרת, הוספתי את המים כ-30 מעלות, קילו סוכר, 4 ליטר מים, סך הכל יש פה 5 קילו סוכר, בערך 20 קצת פלוס מים, כן, הוספתי טיפה יותר, זה לא יזיק, שיש יותר מים יותר נוח לשמרים לעבוד, זה כבר תוסס חודש, ואני לא יודע עוד כמה זמן אקח, לא נראה שאני אחכה עד הסוף, נראה. בינתיים אני משאיר את זה עוד לשבוע, נראה איזה פתח, נעשה מנידה עוד שבוע, בלי נדר נצלם את זה. תודה לכולם, אני מסיים. טוב, עד הטוב, שבוע טוב, חודש טוב, היום ראש חודש אייר, להתראות.